יומה דף פי ה', מתחילים בעזרת השם, דף פי דלת עמוד ב', 11 שורות מלמטה, במילים אמר רב יוסף, לעשן סיגריות, זה דבר מאוד ממכר, לשתות אלכוהול, וודקה, ויסקי וכדומה, יש דברים חמורים יותר שממש ממכרים, באים לבן אדם אומרים לו, זה ממש מזיק לבריאות, וחוץ מזה, זה מבזבז לך הרבה כסף. ועוד ועוד שורה ארוכה של סיבות וטעמים, למה צריך להפסיק לעשן, לשתות וכדומה. ובא אותו אדם ששקוע בתאוות הלא טובות שלו, והוא אומר, הבאת לי טעמים טובים, למה אני צריך להפסיק לעשן? אבל הטעם של הסיגריה גובר על כל הטעמים האחרים. אומר שלמה המלך בספר משלי, פרק חפוו פסוק תזיין, חכם עצל בעיניו, העצלן שלא רוצה לשנות את עצמו, מרגיש כל כך חכם בעיני עצמו, יותר משבעה משיבי טעם, יותר משבעה אנשים חכמים באמת, שיודעים להשיב דברים של טעם. כותב הבן יהוידע, מה זה מרמז? אם חלילה יש אדם בסכנה, סכנת חיים, בשבת, האם מותר להציל אותו ולחלל שבת? בוודאי שכן. הגמרא תמנה לא פחות משבעה טעמים, שבעה משבעי טעם. למה? חייבים להציל נפשות, אפילו אם זה כרוך בחילול שבת. אבל אם יש אדם עצלן, חכם עצל בעיני עצמו. לא, שבת, זה לא מתאים להדליק כל מיני מכשירים שקשורים לרפואה, זה לא מתאים לשבת. הוא חכם בעיני עצמו יותר מאותם שבעה משבעי טעם. שאנחנו נראה בעזרת השם בהמשך את הטעמים שלהם, למה מצווה לחלל שבת בשביל הצלת נפשות. אם זה בטוח, הצלת נפשות, אז מחללים שבת. אבל אם זה ספק, כמו שמיד נראה דוגמאות לזה, גם על ספק, פיקוח נפש מחללים שבת. אמר רב יוסף, אמר בשם רבו רב יהודה, שאמר בשם רבו שמואל, לא הלכו בפיקוח נפש אחר הרוב. הרוב לא קובע לענייני פיקוח נפש. מה הכוונה? היחידה מי, על איזה מקרה מדובר פה? אי נעימה, אם תאמר, דעיקה, תשעה ישראל, היו בחצר אחת תשעה יהודים, ונוכרי אחד ביניו, והעשירי היה נוכרי, הוא עמד ביניהם באותה החצר. ולא עלינו נפלה מפולת על אחד מהם. לא יודעים אם זה נפל על נוכרי או על ישראל. אם זה נפל על ישראל, יש מצווה לחלל שבת בשביל להציל אותו ולפנות את המפולת. מה תאמר? נכון שיש פה רוב יהודים, אבל לא הלכו בפיקוח נפש אחר הרוב ולא תציל אותו? הרי רוב הישראל ננהו, ודאי שצריך להציל אותו. אי נמי, ככה גרסה, פלגה ופלגה, חמישה יהודים וחמישה נוכרים, גם אז בוודאי שצריך להציל, אם נפלה מפולת על אחד מהם, אנחנו לא יודעים אם זה על ישראל או לא. כי הרי ספק נפשות להקל, ברגע שיש פה, חמישה יהודים וחמישה נוכרים. אז זה בדיוק חצי חצי, 50% שהמפולת נפלה על ישראל, 50% שלא. אז יש פה ספק. יש כלל ספק בדיני נפשות, הולכים להקל ואנחנו נחלל שבת בשביל להציל אותו. אלא, באיזה מקרה מדובר פה? דעיקה, תשעה נוכרים וישראל אחד. רוב נוכרים, רק ישראל אחד. בזה חדש שמואל, אין הולכים בפיקוח נפש אחר הרוב, אלא חוששים אולי נפלה המפולת על ישראל ומחללים עליו שבת. אנא מפשיטה,
זה הרי פשוט. למה? דאב עלי, זה שהמפולת נפלה עליו, הוא קבוע. זאת אומרת, הוא במקום אחד, הם היו באותה החצר, כל אחד היה במקומו, והכלל הוא, כשיש דבר קבוע במקומו, אני לא הולך אחרי הרוב. ברגע שיש כאן 10 אנשים, וכל אחד קבוע במקומו, כל אחד נמצא במקומו, לא קשור פה רוב או מיעוט. כי כל אחד במקום שלו, הוא נמצא. ולומדים את זה גם כן מדרשה בפסוק, שברגע שהאדם קבוע במקום, או שחנות למשל קבועה באיזשהו מקום, אין את הכלל שהולכים אחרי הרוב. אלא אנחנו מתייחסים כאילו יש כאן בדיוק חצי חצי, ובמקרה שלנו, מכיוון שכל 10 אנשים קבועים במקומם בחצר, אנחנו מתייחסים כאילו היה כאן 5 ישראל ו5 נוכרים. אז אם נפלה מפולת על אחד מהם, יש כאן ספק, אולי זה נפל על ישראל. ספק שקול מה שנקרא. בדיוק 50%. אז בוודאי שאתה צריך להציל, ספק נפשות להקל, לא צריך להגיע לדיני רוב. אבל כל הכלל הזה, שאדם קבוע, גם אם יש רוב של משהו אחר, למשל ישראל קבוע במקום, ויש רוב, יש 9 נוכרים, אני מתייחס לישראל הזה, כאילו יש פה 5 ישראל, 5 נוכרים, כמו מחצה על מחצה, זה בדווקא כשהוא נשאר באותה חצר שהוא היה בה כל הזמן. אבל אם פרשו לחצר אחרת, אז אם כן, יש כלל כל דה פריש, מרובה פריש. כשפרשו ממקום אחד ויצאו והלכו לחצר אחרת, בחצר האחרת, מכיוון שהם לא היו קבועים בה כל הזמן, אז כן מתייחסים אליהם לא כדבר קבוע, והולכים כן אחרי הרוב. לא צריך הדה פרוש, אותם 9 נוכרים וישראל אחד, לחצר אחרת. בכל דיני התורה, במקרה כזה, הולכים אחרי הרוב. ואומרים שהפורש הוא מהרוב. ופה במקרה שלנו הרוב הם נוכרים, אז נאמר שמפולת נפלה על נוכרי. ומה הוא דתימה? אולי נאמר גם לעניין פיקוח נפש אותו דבר. כל דה פריש, מרובה פריש. ברגע שפרשו ממקום העם, מהחצר הראשונה, ומשל נמצאים בחצר השנייה, אז אם כן, נאמר שחד רק פרש מהחצר שהיו שם 10 לחצר אחרת, אני לא יודע מי זה שפרש, אבל אני אומר שזה שפרש, פרש מהרוב. והרוב פה נוכרים, אז כנראה על הנוכרי נפלה מפולת. ואם כן, איך אתה יכול להציל? הרי כל הדין של הצלן נאמרה רק על ישראל, כמו שנדרוש בהמשך בפסוקים. אז אם היינו הולכים לפי הכללים הרגילים של רוב, היינו אומרים שמכיוון שכאן הרוב הם נוכרים, יהיה אסור להציל. כמה שמלן, שמואל, די לא הלכו בפיקוח נפש אחר הרוב. מספיק שיש כאן ספק הכי קלוש, אולי יש כאן ישראל, כבר מחללים עליו שבת כדי להציל אותו. שואלת הגמרא, איני, האם במקרה כזה שפרשו אחד מהאנשים, או כל האנשים פרשו ממקומם והלכו למקום אחר, וכי אז אנחנו אומרים שלא הולכים אחרי הרוב, ואם נפלה מפולת על אחד מהם, אנחנו מסתפקים, למרות שהרוב פה הם נוכרים, אולי בדיוק המפולת נפלה על המיעוט, וזה נפל על ישראל, ולכן מחללים עליו שבת. ואמר רבי יוסי, אמר בשם רבי יוחנן. זאת אומרת, יש כאן אמרה של רבי יוחנן, שסותרת את דבריו של שמואל. מה אומר רבי יוחנן? 9 נוכרים, ויש פה רק ישראל אחד. אז אם ונפל גל על אחד מהם, גל של אבנים, והשאלה אם מותר לחלל שבת, כדי לפנות את הגל, בשביל להציל אותו. באותה חצר, שהם בו הם קבועים אותם אנשים, ואז אני אומר, כל קבוע כמחצה על מחצה. כל בן אדם נחשב כמו, מכיוון שהוא קבוע, כמו שיש חצי נוכרים, חצי ישראל, ויש כאן ספק, בדיוק חצי חצי, אז אם כן, אנחנו נציל את הבן אדם הזה. אבל אם המפולת נפלה בחצר אחרת, אז הולכים אחר הרוב, ומכיוון שרובם נוכרים, אז אני תולה שהמפולת נפלה על נוכרי, ואני לא יכול להציל, כך אומר רבי יוחנן. זה סותר את מה שהוקמנו בדעת שמואל, שבמקרה כזה אנחנו לא הולכים אחרי הרוב, אלא אנחנו כן נציל את אותו אחד, למרות שהרוב אומר שזה נוכרי. לעומת זאת כאן כתוב ואין מפקחים. אז דבריו של רבי יוחנן סותרים את דבריו של שמואל. היינו יכולים לתרץ, יש מחלוקת, שמואל ורבי יוחנן. אבל הגמרא מתרצת שבעצם אין ביניהם ויכוח, ולא קשה, זה לא סותר. מה שאמר רבי יוחנן,
שברגע שהם פרשו לחצר אחרת, אז אנחנו, והיא נפלה מפולת על אחד מהם שם, והיה אמור להיות שהולכים לפי הכללים הרגילים של רוב, ובכל זאת, למרות שהרוב הם נוחרים, אנחנו מפנים את ההריסות מעל אותו אחד, מעל הלכוד. מדובר דפרוש כולהו. זאת אומרת, בחצר הראשונה שיהיו בו 10 אנשים, 9 נוחרים ואחד ישראל, כל 10 פרשו לחצר השנייה. בטוח שישראל היה בחצר השנייה הזאת. הישראל גם היה, כי כולם פרשו לחצר השנייה. ועכשיו נפלה מפולת על אחד מהם. יכול מאוד להיות שזה נפלה לישראל. לכן, מפנים. מתי אמרנו שלא מפנים את ההריסות? דפרוש מקצתיו. חלקם, חלק מאלה שהיו בחצר הראשונה, פרשו לחצר השנייה, ששם נפלה המפולת על אחד מהם, וחלקם נשארו בחצר הראשונה. ייתכן שישראל בכלל לא פרש מהחצר הראשונה לחצר השנייה. אולי בחצר השנייה יש רק נוחרים. נפלה המפולת על אחד מהם, אסור לפנות. דפרוש מקצתיו, במקרה כזה, כיוון שלא הוחזק שיש ישראל בחצר בצורה ודאית, כי ייתכן שהוא נשאר בחצר הקודמת, והוא לא יצא לחצר השנייה. אין פה חזקה שבחצר השנייה יש ישראל, לכן לא מפנים את ההריסות מעל אחד מהם, כי אנחנו תולים, לפי הרוב, שזה כנראה נפל על נוחרי, ועל נוחרי אין יותר לחלל שבת. בכל אופן, למדנו דעתו של שמואל, אין הולכים בפיקוח נפש אחר הרוב. זאת אומרת, גם אם יש לי פה רוב נוחרים ורק ישראל אחד, אני מחלל שבת בשביל להציל על הצד אפילו של המיעוט שהמפולת נפלה על ישראל. ומי אמר שמואל? אחי ואתנן, הרי למדנו, משנה. עיר מעורבת, חלקם מהתושבים הם ישראלים, חלקם נוחרים. מצא בה תינוק מושלך. הוא רואה תינוק שהשאירו אותו ככה. רש"י כותב שמדובר פה שהוא מטופח. לא זרוק סתם שההורים התאכזרו אליו וזרקו אותו. אלא תינוק מטופח, שמור, אולי אפילו בתוך עגלה, מסורק לו השיער, הכל ממש מטופח, יש לו אפילו בקבוק, הכל, כמובן זה בשביל ההמחשה, הגמרא מסכת קידושין מביאה בדיוק את הנקודות. הרעיון הוא שרואים שאלה שהשאירו אותו, בחמלה השאירו אותו, רחמו עליו. אז מה אנחנו תולים? זה לא ממזר. זה לא אחד שהוא פסול לגמרי להתחתן עם ישראל. אלא או שזה יהודי או שזה נוכרי. זה שתי האפשרויות. אז אם רוב התושבים בעיר הם נוכרים, התינוק הזה יש לו דין של נוכרי. אם רוב התושבים כאן בעיר הם ישראל, התינוק הזה יש לו דין של ישראל. אם בדיוק מחצה על מחצה, חצי נוכרים, חצי ישראל, אז יש לתינוק הזה דין של ישראל. ואמר רב, מה שאמרנו, שאם רוב ישראל, אז התינוק הזה מוגדר כישראל, לא שנו אלא להחיותו. הכוונה היא, כמובן לא להציל אותו בוודאי, אבל יותר מזה, להחיותו הכוונה לפרנס אותו. יש מצווה לפרנס ישראל. אבל ליחסו, אם מצאו תינוקת מושלכת, אמנם בטוח שהיא לא ממזרת, אבל היא לא פסולה להתחתן. זאת אומרת, זה לא שהתחתנו פה אחד התחתן עם אשת איש, או אחת מהקרובות שלו שהתינוק הוא ממזר, אלא מדובר, התינוקת ממזרת, תינוק או תינוקת ממזר או ממזרת, אלא מדובר פה במקרה כזה שאנחנו חוששים, או שזה ישראל או שזה נוכרי. אז אני אומר, אפילו שרוב ישראל גרים פה במקום הזה, בעיר הזאת, בכל זאת, אני לא מתייחס לתינוק הזה שהוא ישראל מיוחס. אם הוא ירצה להתחתן עם כהן, אם היא תרצה להתחתן עם כהן, יהיה אסור לה להתחתן עם כהן. למה? חוששים שהיא נוכרית, וגם אם היא תתגייר, היא נחשבת גיורת. גיורת מותרת להתחתן עם ישראל, אבל אסור לה להתחתן עם כהן. לכן, היא לא תוכל להתחתן עם כהן. ליחסו, לא. לא הולכים אחרי הרוב, חוששים שהיא הייתה נוכרית, וגם אם היא תתגייר, היא תהיה אסורה לכהן, כי בענייני יוחסין החמירו עוד יותר. כדי שיהיה אפשר לחתן עם כהן, צריך ממש שתי רוב, פעמיים רוב, לא נאריך בזה, אבל בכל אופן, פה, כשרוב ישראל גרים בעיר, ואני אומר שהתינוקת שהייתה מושלחת, שהייתה נמצאת פה, מצאו אותה, בלי הורים, אז אתה אומר, מכיוון שרוב התושבים כאן עם ישראל, אז יש לה חזקה של ישראל, בסדר, יש לה חזקה של ישראל, אמנם אנחנו נפרנס אותה, אבל להתחתן עם כהן, היא לא תוכל גם אם היא תעשה גיור לחומרה, כי חוששים שאולי היא נוכרית לעניין, ייחוס, החמירו עוד יותר, ואנחנו תולים בה שהיא אולי נוכרית, ולא ניתן לה להתחתן עם כהן. ושמואל אמר,
לפקח עליו את הגל, שמותר לפנות הריסות אם נפלה מפולת על אחד מעשרה אנשים, ויש לנו ספק האם זה נפל על ישראל או על נוכרי, היה שם רוב נוכרים בישראל אחד. אומר שמואל, אפשר לעניין לפקח עליו את הגל, אנחנו אומרים את הדין, אחד מהדינים שאמרנו. עכשיו, הגמרא כרגע מבינה ששמואל דיבר על המקרה של עיר שרוב ישראל, ואז אנחנו אומרים שאם מצאנו תינוק, אנחנו לא יודעים אם הוא ישראל או נוכרי, אז מכיוון שרוב ישראל אנחנו תולים שהוא ישראל, ולכן אם נפלו הריסות על אחד כזה, בטוח עליו נפלו הריסות, רק הוא עצמו יש עליו ספק אם הוא ישראל או נוכרי, כי הרי מצאו אותו ככה ברחוב, אבל רוב התושבים כאן הם ישראלים, כנראה שהוא ישראל ונפקח מעליו את הגל אפילו בשבת. ואם זה עיר שרובה נוכרי, ומיעוט הם ישראלים, ומצאת תינוק מושלך, ויום אחד נפלה עליו מפולת בשבת, לא תפנה מעליו את הגל? הרי שמואל אמר שלא הלכו בפיקוח נפש אחר הרוב, גם אם יש מיעוט ישראל, אתה כבר תציל אותו בשבת. זכורה, דברים של שמואל פה סותרים. מתרץ את הגמרא, שמואל שאמר לפקח את הגל, לא דיבר על המקרה שרוב התושבים הם ישראל. ואז אנחנו אומרים שהתינוק הזה הוא ישראל. כי הרי היה לנו שלושה מקרים. רוב נוכרים, אנחנו מגדירים אותו כנוכרי. אחרי זה היה עם רוב התושבים עם ישראל, מגדירים את התינוק הזה כישראל. מחצה על מחצה, מגדירים אותו כישראל. מה ששמואל אמר לעניין לפקח את הגל, כי התמר דה שמואל, הרי שהתמר, זה נאמר על החלק הראשון, על מה שנאמר עם רוב נוכרים, ומצאנו בעיר שרוב התושבים הם נוכרים, תינוק מושלך ברחוב, התינוק הזה, מכיוון שרוב התושבים נוכרים, מגדירים אותו כנוכרי. ועל זה אמר שמואל, נכון, הגדרנו אותו כנוכרי מספק. אבל אפילו שרוב התושבים כאן הם נוכרים, לעניין פיקוח נפש אינו כן. לא נגדיר אותו כנוכרי לעניין פיקוח נפש. אם יפול עליו מפולת בשבת, והוא יהיה במצב של סכנת נפשות, על הצד של מיעוט, אולי הוא ישראל, יהיה מותר לחלל עליו שבת. זה בדיוק כמו שאמר שמואל, שלא הלכו בפיקוח נפש אחר הרוב, גם אם יש פה מיעוט של ישראלים. אנחנו תולים אחרי המיעוט ונחלל שבת בשביל להציל אותו. עכשיו, לפי דעתו של שמואל, שאם רוב נוכרים ומיעוט ישראל, ומצאנו תינוק, אנחנו מגדירים את התינוק הזה כנוכרי, אבל לעניין לפקח עליו את הגל במקרה של פיקוח נפש, נפקח את הגל אפילו בשבת, נפנה את הריסות אפילו בשבת. אז אם כן, אתה אומר, אם רוב נוכרים, אנחנו מגדירים אותו כישראל לעניין לפנות ממנו את ההריסות, זאת אומרת, אם מצאנו בעיר שרובה נוכרים, ומיעוט ישראל, מצאנו שם תינוק, ונפלה עליו מפולת, בשבת אנחנו נפנה את המפולת הזאת. כי לעניין זו מוגדר כיהודי, ככה אומר שמואל. נשאלת השאלה, אז לעניין מה כתוב, אם רוב נוכרים בעיר, אז אם מצאת פה תינוק, הוא מוגדר כנוכרי, לעניין מה הוא מוגדר כנוכרי? למה הלכתה? אמר רב פאפה חידוש, לאכילו נבלות, מותר לתת לו לאכול בשר לא כשר, בשר של נבלה, כל זמן שהוא קטן. מכיוון שרוב התושבים כאן הם נוכריים, התינוק הזה מספק הוא נוכרי, ומותר לו לאכול נבלות כל זמן שהוא תינוק. אם כן, מה שכתוב עם רוב ישראל, אתה מגדיר אותו כישראל, אז לפי דעתו של שמואל, למה הלכתה? הרי גם עם רוב נוכרים, לפי שמואל, אנחנו אומרים שהתינוק שנמצא בעיר הזאת מוגדר כישראל לעניין לפקח מעליו את הגל, שחייבים להציל אותו במצב של סכנה. אז לעניין מה אתה אומר שאם רוב התושבים הם ישראל, אתה מגדיר את התינוק הזה כישראל? לעניין מה? להחזיר לו אבדתו. שאם מוצאים אבדה, אנחנו יודעים שהאבדה הזאת שייכת לאיזה אדם מסוים, אם הוא ישראל, חייבים להחזיר לו את האבדה. אם הוא נוכרי, לא חייבים להחזיר לו את האבדה.
בשביל קידוש השם, לקדש שם שמיים, ודאי יש מצווה להחזיר אבידה גם לנוכרי, אבל חיוב יש להחזיר אבידה רק לישראל. התינוק הזה שנמצא, אנחנו לא יודעים אם הוא ישראל או נוכרי, כיוון שרוב תושבי העיר הם ישראל, לעניין זה התינוק מוגדר כישראל שמחזירים לו את האבידה. שואל תוספות, למה באמת? למה מוגדר כישראל לעניין להחזיר אבידה? הרי יש כלל, המוציא מחברו עליו הראייה. מה זאת אומרת? ויכוח בין שני אנשים. ראובן טוען לשמעון, אתה חייב לי כסף. שמעון אומר, אני לא חייב לך. ראובן לא יכול להוציא כסף משמעון עד שהוא יביא לו ראייה ששמעון חייב כסף. המוציא מחברו עליו הראייה. יש ספק, אז הכסף נשאר אצל שמעון, אתה לא יכול להוציא את זה ממנו. שואל תוספות, אז אם כן, מצאתי אבידה. בא נוכרי נותן סימן, בא התינוק הזה שמצאו אותו בעיר שרובה נוכרים, יש ספק אולי הוא נוכרי, הוא בא להגיד לי סימנים, אומר האבידה היא שלי, אני אומר לו נכון האבידה היא שלך, אבל מי אמר שאתה ישראל, מי אמר שאני חייב להחזיר לך את האבידה? המוציא מחברו עליו הראייה, תביא ראייה שאתה ישראל, אני אתן לך את האבידה. תרץ תוספות, שמכיוון שכשאני מוצא אבידה, אני לא נחשב שהאבידה מוחזקת אצלי, אני לא נקרא מה שנקרא מוחזק, אני עכשיו מצאתי את זה. זה לא תמיד היה אצלי שאתה עכשיו מישהו בא להוציא את זה ממני. אתה אני אומר, המוציא מחברו עליו להביא ראייה, כשבן אדם יש לו את הכסף שלו, בא מישהו טוען בא ראובן, טוען לי, שמעון, שמעון חייב לי כסף. שמעון אומר, תשמע, תוכיח שאני חייב לך. אבל אם שמעון מצא אבידה, אבידה היא לא חלק מהממון של שמעון עדיין, כי בקושי הוא מצא את האבידה הזאת. לכן, זה לא נחשב שיש פה ממון שצריך להוציא אותו. זה לא ממון שמוציאים אותו משמעון, כי אצל שמעון זה בסך הכל הוידע שהוא מצא. לכן, גם בלי ראייה אפשר להוציא את זה ממנו. אפילו במקרה של ספק, אבל מכיוון שמצאו את התינוק הזה במקום שרוב התושבים עם ישראל, אני מגדיר אותו כישראל לעניין זה שחייבים להחזיר לו את הוידעתו. עוד למדנו, שאם יש עיר מעורבת, מחצה על מחצה, מחצה יהודים, מחצה נוכרים, אז אומרים שאם מצאנו שם תינוק, הוא מוגדר כישראל. למה היא הלכתה? לאיזה עניין הוא מוגדר כישראל? אמר ריש לקיש לענייני נזיקין. מה זה ענייני נזיקין? במסכת בבא קמא, דף ל"ח עמוד א', הגמרא מביאה ברייתא, שמספרת מעשה מאוד מאוד נפלא. נקרא את הלשון של הגמרא. תנו רבנן. וכבר שלחו מלכות רומי. הממשל של רומי שלחו שני שרדיותות, כוונה שוטרים. שלחו את השוטרים האלה אצל חכמי ישראל בדרישה. למדונו תורתכם. רצו לבדוק האם התורה היא ראויה להילמד במוסדות החינוך, מה שנקרא. אותם שוטרים היו חרוצים כביכול, קראו ושנו ושלשו, למדו שלוש פעמים את כל התורה כולה. בשעת פטירתן, כשהשוטרים האלה סיימו את הלימודים, אמרו להם, דקדקנו בכל תורתכם, תורת ישראל. ואמת היא, אומרת, יש לנו הסכמה כביכול ממלכות הרשעה רומי, שהתורה היא אמת. חוץ מדבר זה, שאתם אומרים, שם זה משנה בדף למד זין, שור של ישראל שנגח שור של כנעני, הישראל פטור, השור של הכנעני מת, הישראל פטור מלשלם לו. אבל במקרה הפוך, שור של כנעני שנגח שור של ישראל, אם היה שור של ישראל שנגח שור של ישראל, אז בודקים. אם השור הזה פעם ראשונה נוגח, פעם שנייה, הוא לא רגיל לנגוח, מה שנקרא נגחן, מועד, הוא לא מועד, הוא תם, הוא בפעמים הראשונות, הבעלים עדיין לא יודע לשמור עליו כמו שצריך. אז ישראל שהזיק ישראל אחר, צריך לשלם רק חצי נזק, 50% מהנזק. אבל אם נוכרי, שור של כנעני, נגח שור של ישראל, אפילו שור תם, בן מועד, משלם נזק שלם. 100% מהנזק. איזה מין דבר זה? אומרים אותם שוטרים לחכמי ישראל, זה הדבר היחיד שאנחנו לא מקבלים.
כי הרי ממה נפשך? הפסוק אומר, וכי יגוף שור איש את שור רעהו, זאת אומרת, יגוף וינגח זה אותו דבר, שור שנוגח, שור של מישהו אחר, אז הדין הוא, שאם זה שור טעם, שפעמים הראשונות שלו שהוא נוגח, אז משלם רק חצי נזק, אם זה שור מועד, משלם נזק שלם. כתוב כאן רעהו, שכיגח שור איש את שור רעהו. אז אם אתה אומר שרעהו, זה דווקא, מי זה רעהו? ישראל לישראל. שור של ישראל אחד שנגח שור של ישראל אחר. אם זה דווקא, אז אם כן, אם שור של, אפילו כי נגח, אפילו דקנעני כי נגח לישראל ייפטר, אז אם שור של קנעני נגח שור של ישראל, אז הקנעני פטור, כי זה לא שור רעהו. השור של הקנעני, הקנעני הוא לא רעהו של הישראל. לכן, אם השור של הקנעני נגח שור של ישראל, אז הקנעני אמור להיות פטור. כמו שכשישראל, השור של ישראל נגח שור של קנעני, אתה אומר, תשמע, זה לא רעהו. אם זה היה שור של רעהו, הייתי חייב, אבל זה לא שור של רעהו, זה לא של חבר שלי. זאת אומרת, זה לא ישראל, אז אני פטור. אז למה הקנעני פתאום פה כן מוגדר כחבר של ישראל, כשהקנעני צריך לשלם? והיא רעהו לאו דווקא, אפילו די ישראל כי נגחת קנעני לחייב. אם מה שכתוב רעהו, זה לא דווקא ישראל לישראל, אלא לא משנה, נגח שור, שור אחר, אז הדין הוא שצריך לשלם. אז גם אם ישראל, השור שלו נגח שור של קנעני, אז הישראל צריך לשלם לקנעני. למה ישראל פטור מלשלם כשהשור שלו נגח קנעני, וקנעני חייב לשלם נזק שלם כשהשור שלו נגח שור של ישראל? עכשיו, זה הם לא הבינו. חכמי ישראל גם לא הסבירו להם. למה באמת לא הסבירו להם? כותב רשי, והם לא גילו להם טעמו של דבר. חכמי ישראל לא גילו לאותם שוטרים מה הטעם באמת של ההבדל. שיהיה ממונו של קנעני בחזקת הפקר. כי ממונו של קנעני לעניין זה מוגדר כהפקר, כמו שמיד נראה מה המקור לזה. למה הם לא גילו להם, לאותם שוטרים, מפני הסכנה? זה היה מסוכן לגלות את זה. אבל מה באמת ההסבר? למה שור של ישראל שנגח שור של קנעני, הישראל פטור? הגמרא מביאה שם שתי מקורות. מקור אחד, דבריו של רבי אבאו. מביא פסוק מספר חבקוק הנביא. פרק ג' פסוק ו'. פסוק שם אומר, שקדוש ברוך הוא עמד וימודד ארץ, מדד את הארץ, כל מידה ומידה של כל עם ועם. ומה הוא גילה? הוא בדק האם אומות העולם מקיימים את המצוות שהם חייבים לקיים. אין לה הרבה מצוות שהם צריכים לקיים. יש שבע מצוות שכל אדם באשר הוא אדם, נוכרי, לא משנה איזה, אם זה סיני, אפריקאי, רוסי, כל נוכרי בעולם, שבע מצוות שהוא חייב לקיים אותם. לא לרצוח וכדומה. יש שבע מצוות שגם נוכרי חייב לקיים אותם. לא נאריך כרגע בכל השבע מצוות. וראה הקדוש ברוך הוא שהם לא קיימו את השבע מצוות שהם היו חייבים לקיים. מה העניש אותם הקדוש ברוך הוא? וראה ויתר גויים, התיר את ממונם של הגויים לישראל, ולכן הוא תיקן ששור של ישראל שנגח שור של קנעני, הישראל פטור. לומדים מפה שאם נוכרי רוצה סגולה לעשירות, שישמור שבע מצוות בני נוח. רבי יוחנן הביא מקור מפורש מהפסוק. הפסוק אומר שהקדוש ברוך הוא הופיע מהר פערן, כשהוא בא לתת את התורה לעם ישראל. הופיע, כותב רש"י, גילה ממונם ויתירו, ממונם של עובדי כוכבים. למה? מהר פערן, כשהקדוש ברוך הוא לפני מתן תורה, לפני שהוא נתן את התורה לעם ישראל, סיבב והחזיר התורה על כל האומות. שאל אותם, אתם רוצים לקבל את התורה? כל אומות העולם סרבו, אז הופיע, הקדוש ברוך הוא גילה ממונם ויתיר את ממונם לישראל. ומכאן יש את ההלכה שאומרת שאם שור של יהודי הורג שור של נוכרי, היהודי פטור, שור של קנעני. ואם שור של קנעני הורג שור של ישראל, הקנעני חייב לשלם נזק שלם. ישראל שנגח שור של ישראל אחר, אם זה בפעמים הראשונות, שהשור הזה לא רגיל לנגוח, כמו שהוא מוגדר כשור תם, משלם רק חצי נזק. ועל זה נאמרו הדברים שכשנמצא תינוק בעיר, שחצייה של העיר נוכרים וחצייה של העיר ישראל, אני מגדיר את התינוק הזה כישראל, שאם הוא הזיק או שהזיקו לו, תכף נראה באיזה מקרה, או כשהוא הזיק לאחרים, או כשהזיקו לו, באחד מהמקרים הוא מוגדר כישראל לעניין הזיקים.
איך ידמי? באיזה מקרה? אינימה, אם נאמר, דנגחי תור עדידן, שור של ישראל נגח לתור עדידי, לשור של הספק הזה, שמצאו אותו בעיר שחצי נוחרים חצי ישראל, והוא ספק ישראל ספק נוחרי, ועל זה כתוב שהדין שלו כישראל, שחייבים לשלם לו, למה חייבים לשלם לו? שאותו אחד שהוא ספק ישראל, נעיתי ראייה ונשקול. אתה לא יכול לקחת ממני כסף, מספק, מי אמר שהוא בכלל ישראל? הוא הרי ספק נוחרי. אבל אם הוא נוחרי, אני לא צריך לשלם לו? אז איך אתה יכול להוציא ממני כסף מספק? לא צריכה. חייב להיות שהמשנה מדברת, דנגחי תור עדידי לתור עדידן. שהשור של אותו ספק נגח שור של ישראל, בפעמים הראשונות של השור ההוא. ולכן הוא צריך לשלם חצי, אם הוא היה ישראל צריך לשלם חצי נזק. ואם הוא נוחרי צריך לשלם נזק שלם. פלגה יאיב לי, הספק הזה חייב לשלם חצי נזק. אבל את החצי השני, אידך פלגה, הוא לא חייב לשלם. למה? נעים עלי, הספק יכול לומר לישראל, הייתי ראייה דלאו ישראל ענה. איך תוכיח שאני נוחרי ואני לא ישראל, ושקול ואז אני שלם לך נזק שלם. אם אתה לא מביא לי ראייה שאני נוחרי, כיוון שגם אין לך אפשרות להביא ראייה כזאת, אז אני לא חייב לשלם לך עוד חצי נזק, מספיק שאני משלם לך חצי אחד. במשנה למדנו, מי שנפלה עליו מפולת, נפלה מפולת על איזשהו בן אדם לא עלינו, הוא בסכנת חיים, יכול להיות שכבר אין את מי להציל. יש כאן ספק אם הוא בכלל שם. יודעים שהבן אדם הזה היה שם, ועכשיו נפלה מפולת, יכול להיות שהוא יצא משם לפני כן, לפני שהמפולת נפלה. ספק הוא שם, ספק אינו שם. גם אם הוא שם, ולא בטוח שהוא חי בכלל, ספק הוא חי, ספק הוא מת. גם אם הוא חי, לא בטוח שהוא ישראל. ספק הוא ספק ישראל. למרות כל הספקות האלה, מפקחין עליו את הגל. מותר לחלל שבת בשביל להציל אותו, אפילו שזה רק ספק. האם זה ישראל חי? והוא נמצא שם. שואלת הגמרא, מה היא כמה? תגיד. שאפילו אם יש ספק, מחללים שבת בשביל ספק פיקוח נפש. למה צריך להביא את כל הספקות האלה, לפרט אותם? מתרץ את הגמרא, יש חידוש בכל אחד מהספקות. לא מבעיה כמה. זה ואין צריך לומר זה. לא מבעיה, זה לא צריך לומר, ספק הוא שם, ספק אינו שם. במקרה שזה ספק, אולי הוא שם, אולי הוא לא. אבל אם הוא שם, ודאי חי הוא, אז יש לי, אני יודע בטוח שהוא חי, רק אני לא יודע אם הוא שם או לא שם. ודאי מפקחים, מפקחים. אלא, אפילו אם יש ספק, אולי הוא בכלל לא חי. ואם הוא חי, יש ספק אם הוא שם. ספק חי, ספק מת, וספק אם הוא בכלל שם. בכל זאת מפקחים. ספק שבספק. ועוד יותר, ולא מבעיה ספק חי, ספק מת די ישראל, אלא אפילו, שזה ודאי ישראל, רק יש ספק אם הוא חי, ספק אם הוא מת. ספק אם הוא שם, ספק אם הוא לא שם. אלא אפילו אם ספק נוחרי, ספק ישראל. לא בטוח שזה בכלל ישראל. ואם זה ישראל, לא בטוח שהוא חי. יכול להיות שהוא מת כבר חלילה. וגם אם הוא חי, לא בטוח שהוא שם. יכול להיות שהוא יצא משם לפני כן. בכל זאת מפקחים. מפנים את ההריסות, בשביל הספק פיקוח נפש, לדוחי שבת. במשנה למדנו שאם מצאו הוא חי, מפקחים. אם מוצאים שהוא חי, ממשיכים לפנות את ההריסות עד שמוציאים אותו לגמרי משם. שואלת הגמרא, מי מצאו הוא חי? פשיטה שהמשיכו לפקח את הגל, מה החידוש? הוא הרי בסכנה, הוא נמצא שם בתוך ההריסות. תרצת הגמרא, לא צריכה. החידוש של המשנה לא נאמר, אלא במקרה כזה, שמאוד מחודש. שהבן אדם הזה בוודאי כבר, הנזק הרפואי שלו הוא קשה מאוד. הוא במצב קריטי. לא עלינו. אבל גם אם הוא יחיה, הוא יחיה אולי רגע. רגע אחד, זהו. של הרגע הזה אתה תחלל עליו שבת? החידוש הוא לא צריך עד אפילו לחיי אישה. גם אם הוא יחיה רק רגע אחד, כבר שווה לחלל עליו שבת. רואים פה מה זה ערך של רגע אחד של ישראל. יש קונה עולמו בשעה אחת. כמה כדאי לנצל כל רגע, מה זה ערך של רגע. עוד למדנו במשנה, שאם כשפינו את ההריסות, מצאו שהבן אדם הזה כבר מת.
אז אין מה להמשיך לפנות את ההריסות. כל מה שהתארנו לחלל שבת ולפנות את ההריסות, זה רק בשביל להציל הצלת נפשות. אבל אם הוא מת, אז ודאי שלא צריך להמשיך. ואם מת יניחוש, שואת מה ענה מפשידו, ודאי שלא צריך להמשיך לפנות את ההריסות, כי זה כבר לא הצלת נפשות. מתרצת הגמרא, החידוש שלא מצח... לא צריכים להמשיך לפנות את, את ההריסות, לא צריכה, אלא לפי דבריו של רבי יהודה בן לקיש. מה עם דבריו? דתניא ברייתא. אין מצילין את המת מפני הדליקה. אם חלילה וחס יש שריפה, ויש בני אדם חיים לכודים בתוך השריפה, מחללים שבת בשביל להציל אותם. אבל אם אין שם אף אחד חי, אבל יש שם מת, לפי התנא הראשון בברייתא, זה לא סיבה לחלל שבת בשביל להציל את המת מתוך הדליקה. ואפילו אם אני לא בא לחבות את האש, רק להוציא את המת, שכל האיסור לטלטל את המת זה רק מדרבנן, כי הוא מוקצה. לא עוברים אפילו על טלטול מדרבנן בשביל כבוד המת, אלא נשרים אותו שם. אם הוא לא חי, אסור לחלל עליו שבת, אפילו לא טלטול מוקצה מדרבנן. אמר רבי יהודה בן לקיש, שמעתי שמצילים את המת. מותר כן לעבור על איסור מדרבנן לטלטל את אותו מת, ולהציל את כבודו, שלא יישרף שם מתוך אותה שריפה. מצילים את המת מפני הדליקה. עכשיו, למה? תכף נראה. אבל מפני הדליקה מוציאים את המת. מפני המפולת, כשנפלה עליו המפולת, לא מוציאים אותו משם. אסור לטלטל אותו משם. למה? מה ההבדל? ואפילו רבי יהודה בן לקיש, זה שהוא התיר לטלטל את המת כדי להציל אותו מהשריפה, לא כאמר אלא בשריפה, שמתוך שאדם בעול על מתו, הוא מאוד מבועל. אם אתה לא תתיר לו, היא לא שרית לי לטלטל את המת ולהוציא אותו מהמקום, מהזירה של השריפה, חלילה. אתי לקבויי, הוא יבוא מתוך בעלה לחבות את כל האש. אז מה פה הסדר עדיפויות? לטלטל את המת זה רק איסור דרבנן. לחבות את האש זה מלאכה מהתורה. עדיף לי שהוא יבוא, חכמים התירו לו לטלטל מדרבנן, כדי שלא יבוא לעבור לאיסור מהתורה. אבל אך על גבי מפולת, מה האיסור לטלטל אבנים של המפולת? זה איסור טלטול מדרבנן. ומה האיסור לטלטל את המת? זה גם איסור טלטול מדרבנן. אז היא לא שרית לי. אם לא תיתן לאדם לפנות את המפולת, והוא יבוא, ומתוך שזה זה, זה מפריע לו כבוד המת, הוא יבוא בכל זאת לטלטל ולהוציא את האבנים. אז הוא יעבור על איסור דרבנן. אז לא יתירו לו לטלטל את המת ולעבור על איסור דרבנן, כדי שלא יבוא לטלטל את האבנים ולפנות את המפולת, שהיא בעצמה איסור דרבנן. כי מה היית למעבד? איזה איסור יש לו לעשות? שאתה חושש שלא יעבור על האיסור הזה בשביל כבוד המת, תתיר לו לפנות את ההריסות. איזה איסור יעבור? מה תתיר לו? לקח משם את המת. בשביל איזה איסור? איזה איסור יעבור? שהוא יפנה את ההריסות? זה גם איסור דרבנן בסך הכל, כי זה טלטול של אותם אבנים. אז אם כן, אני לא מתיר לו להוציא משם את המת, מתוך ההריסות. מה תגיד? לא תתיר לו להוציא את המת, הוא יבוא לפנות את ההריסות? בסדר, שיפנה את ההריסות. וגם אם הוא יפנה את ההריסות, הוא עובר רק על איסור דרבנן. לא יבוא לו להתיר, לטלטל את המת, כדי שלא יבוא להוציא את ההריסות. כי גם טלטול המת וגם פינוי ההריסות, שניהם אותו איסור. לעומת זאת, כשיש פה שיקול, שאם אני לא יתיר למענם להוציא את המת מהדליקה, הוא יבוא לחבות את הדליקה, זה כבר שיקול. כי אם הוא יבוא לחבות את הדליקה, הוא עובר על חיוב מהתורה של מחבא. לכן עדיף לי להתיר לו טלטול מוקצה מדרבנן שיטלטל את המת, כדי שלא יבוא לעבור על מלאכה מהתורה. אם באים לפנות הריסות, והנה הם מוצאים שיש שם לקודים, יש שם אנשים. אבל מה? אנחנו לא יודעים האם הבן אדם הזה חי או מת. תנו רבנן, עד היכן הוא בודק ומפנה הריסות בשביל לדעת האם האדם הזה חי או מת. לפי דעת התנא הראשון בברייתא, בודקים עד חותמו, עד האף. אם פינו את הפרצוף שלו, גילו את הפרצוף האמיתי שלו, כמו שנקרא, ורואים את האף, שמים שם נוצה, והנוצה לא זזה, זאת אומרת שלא עלינו אין נשימה. הוא לא נושם, בכלל, אפס. אפס נשימה. אז, על פי הגמרא, בכל אופן מה שהיה בזמנם, הוא היה מוגדר כמת. ככה לפי הדעה הראשונה. ויש אומרים, לפי המסקנה, מספיק שיבדוק עד ליבו. אם הוא רואה שאין פעימות לב, אז ודאי שהוא מת.
אם בדק את הייתה מפולת והיו הריסות, והיו שם הרבה לקודים מתחת להריסות, לא עלינו. אבל אדם בדק את המפולת ומצא אנשים העליונים ששוכבים בחלק העליון, יש אנשים למעלה ויש אנשים במפולת למטה. הסברה אומרת שאלה שלמעלה לא נפל עליהם כל כך משקל, אז הם אמורים יותר לחיות. מאשר אלה שנקברו למטה, הם כנראה כבר לא עלינו, אין הרבה סיכויים שהם נשארו בחיים. אבל בכל זאת, אפילו שבדקנו למעלה וראינו שאלה מלמעלה, אין בהם רוח חיים. אפילו האחי, אפילו אם המצא שמתים, לא יאמר, כבר מתו גם התחתונים, לא? יכול להיות שאלה מלמטה חיים. יכול להיות. יכול להיות שיש שם מין קיר חזקה שלא נפלה, והיא ככה, באדם ככה בדיוק מצא לעצמו איזושהי פינה, ששם לא נפלו עליו הריסות והוא חי. נעשה היה באמת, ומצאו העליונים אמנם היו מתים, אבל התחתונים נשארו חיים. לכן, צריך להמשיך ולחלל שבת בשביל להגיע עד לאלה שלמטה, ובעזרת השם למצוא אותם חיים ולהציל אותם. היה ויכוח בברייתא, איפה בודקים אדם האם הוא חי או שהוא לא חי, האם בנשימה, באף, או בפעימות לב. נימה, אולי נאמר, הנתנאי, אותם תנאים שנחלקו, מתי אפשר לקבוע שהוא לא חי, החולקים באותה מחלוקת, כאן את הנאי, שנתווכחו מאיפה הוולד נוצר במאי אמו. נתניה, מאיכן הוולד נוצר? אז לפי דעת התנא הראשון, הוולד נוצר תחילה מראשו, שנאמר, ממאי אמי אתה גוזי. אז הגמרא פה דורשת, אתה גוזי, גוזי זה הכוונה ראש, זאת אומרת, ממאי אמי יצרת קודם כל את ראשי, הראש נוצר הראשון. מאיפה אני יודע שגוזי זה הכוונה ראש, ואומר, גזי נזרח והשליחי. נזרח זה השיער של הראש. תגזזי את השיער שבראש. רואים שגזי נאמר על לשון של ראש. תתלשי שיער ראשך וגלי ראשך. זה הכוונה גזי נזרח והשליחי. אז רואים אם כן, שגזי זה לשון ראש. אם כן, אומר דוד המלך, הוולד נוצר תחילה הראש ואחר כך שאר האיברים. זה התנה הראשון. אבא שאול אומר דעה אחרת. הוולד נוצר מטיבורו, מאמצע הגוף, ומשלח שורשיו אילך ואילך, ואז הוא גדל לשני הצדדים עד שנמצא שלם בכל גופו. הגמרא כרגע מבינה שמאיפה שהוולד מתחיל להיווצר, שמה תלויים חייו. מי שסובר שהוולד נוצר מהראש, אז החיים תלויים בנשימה שבאף. ולעומת זאת אבא שאול שסובר שהוא נוצר מהבטן, אז החיים שלו תלויים אם יש פעימות לב בלב. אומרת הגמרא, לא בזה הוויכוח. אפילו תימה אבא שאול, גם אבא שאול מודה שעיקר החיות תלויה בנשימה שבאף. על עד כאן לא כאמר אבא שאול, אטם, שהוולד נוצר מאמצע הגוף, אלא לעניין יצירה. למה מסתבר לומר שהוא נוצר מהאמצע? בכל מידי ממציאתי מתיצר, כל דבר נוצר מהאמצע ולא נוצר מהצדדים לפי דעתו של אבא שאול. אבל לעניין פיקוח נפש, לא חייב להיות שזה ככה, לא חייב להיות שזה קשור. יכול להיות שהחיים של האדם תלויים בראש, למרות שהוא התחיל להיווצר מהאמצע. למה? דכתי, כן, אפילו אבא שאול מודד, עיקר חיותה באפי, הוא עיקר החיות שלו באף. מה, מאיפה הוא לומד? זה דכתיב, כל אשר נשמת רוח חיים איפה? באפו. עיקר החיות של האדם תלויה בנשימה שלו באף. אז אם הוא לא נושם, צריך לתלות שהוא ודאי מת. זאת אומרת, אין ראיה שאם הוולד נוצר מטבורו, שאנחנו נאמר גם כן שהחיות שלו תלויה בפעימות הלב. יכול להיות שהחיות שלו תלויה בכל מקרה בנשימה שבאפו. רק הוא נוצר מאמצעות. אמר רב פאפה, כל המחלוקת זה כשבאים לבדוק ממטה, מהרגליים, לכיוון מעלה. ובהתחלה הוא מצא את הלב, והוא רואה שאין פעימות לב. יש מחלוקת, האם הוא צריך להמשיך ולפנות את ההריסות עד שהוא יגיע לאף, בשביל לבדוק האם יש נשימה או לא. לפי הדעה הראשונה, גם אם בדקו את הלב ורואים שאין פעימות לב, עדיין צריך להמשיך לפנות את ההריסות ולראות האם הוא נושם. ואם הוא נושם, הוא חי. למרות שאין פעימות לב. לעומת זאת, יש שומרים סוברים, שברגע שאין לו פעימות לב, הוא בוודאי מת. אבל ממעלה למטה,
אם בדקו את הראש וראו שלא נושם לכיוון הלב, כיוון דבדק עד חותמו, ברגע שהוא בדק עד החותם והוא מצא שהוא לא נושם, אז שוב אינו צריך, הוא לא צריך להמשיך לבדוק אם יש פעימות לב. אלא הוא לא יכול לחיות בלי נשימה. דכתיב, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, עיקר חיות תלויה בנשימה שבאף. זאת אומרת שהגמרא נוקטת, שמה מוגדר, מה הסימנים של אדם שהוא חלילה אינו בין החיים, שזכה כולנו לחיים ארוכים, זה הנשימה שלו. אם הוא נושם הוא חי, ואם חלילה לא, אז לא. כבר בשאלות ותשובות, אגרות משה, לגאון רבי משה פיינשטיין כותב, שהיום בזמננו, מכיוון שיש כלים של רפואה, שאפשר להחיות אדם גם אם הוא לא נושם. אז אם כן, בוודאי שהוא מוגדר כחי. כל זמן שעל פי הרפואה של היום, הוא מוגדר כחי. לכן היום מותר לחלל שבת על אדם, גם אם הוא לא נושם. הנה, לפני הגשת השיעור, פניתי לאחד מהאנשי רפואה הגדולים מאוד, והוא עוסק הרבה בהצלת חיים. שאלתי אותו שאלה מאוד פשוטה. אם חלילה מגיעים לזירה, ומוצאים שם האדם בלי דופק ובלי נשימה בכלל, האם עושים בו פעולות החייאה? מה התשובה? בוודאי שכן. בוודאי שכן. אם יש לו עדיין חמצן בדם, הוא יכול לחיות. אפשר לעשות לו הנשמה והוא יחיה. אפשר לעשות לו החייאה והוא יחיה. יש, הוא אומר, בלב, גם אם רואים שהלב לא פונם, יש את הקוצב המרכזי, ויש שני קוצבים משניים בלב, שגם כשהלב הפסיק חלילה לפעום, הקוצבים המשניים עדיין פועמים. ואפשר אז עדיין, אמנם הם עדיין לא מכניסים דם, לא מזרימים דם למוח, אבל אפשר עדיין להפעיל את הלב בחזרה, על ידי פעולות ההחייאה. אז אם כן, הוא אומר, עושים פעולות החייאה. הוא אומר, אם אנחנו מוצאים את הבן אדם, ארבע דקות, עד ארבע דקות מאז שהוא לא עלינו איבד את ההכרה, אפשר להחזיר אותו שהוא יהיה כאחד האדם, בלי שום פגע, הוא יכול לחזור להיות כאחד האדם ממש. להחיות, להחזיר אותו לחיים, ממש. ואם זה אחר כך, אז אפשר גם עד 45 דקות, אפשר עדיין, אפילו אם לא היה זרימת דם לתוך המוח, עדיין אפשר להציל, יכול להיות שאפשר עדיין להציל. אז לכן בזמננו כמובן, אפשר עדיין לפנות הריסות בשבת, גם אם רואים שהבן אדם לא נושם, מצווה להציל, מצווה להציל חיים. אבל יש פה אולי חיזוק גדול לכל אותם אנשים יקרים וצדיקים שעוסקים בהצלת חיים, שלפעמים מגיעים לא עלינו, שלא נגיע אף פעם לדברים כאלה, לכאלה מין זירות, שצריך לבחור להציל את זה או להציל את זה, ולפעמים מניחים כאלה שיכול להיות שהיה אפשר להציל אותם. יכול להיות שהיה אפשר להציל אותם, אבל לא היה מספיק אנשים, והיו חייבים ללכת לאלה שיותר ודאי שאפשר להציל. אנשים האלה מרגישים רע עם עצמם. אולי אני חלילה קיפחתי חיים. אז פה מדברי הגמרא אפשר לחזק אותם. יוכלו לבוא לבית דין של מעלה ולומר, הגמרא אומרת מסכת יומא דף פ"ה, שאותו אדם שלא נשם כבר היה מוגדר כמת. אם הייתי מציל אותו, הייתי עושה תחיית המתים. אבל דמו לא בידי, זאת אומרת, לא נחשב שאני הזנחתי חלילה הצלת חיים. כמובן שאפשר להציל חיים, אשריהם ואשרי חלקם של כל אלה שעוסקים בהצלת חיים. כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם ומלואו. אבל אדם יכול להרגיש רגוע ושלב, לדעת שיש לו תשובה מה לענות לפני כיסא הכבוד, שימשיך לקבל חיזוק למעשים הגדולים שהוא עוסק. כאן הגמרא מביאה, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, שבעה משיבי איתם. מה מביאה פה? שבעה מחכמי ישראל שהוכיחו שפיקוח נפש דוחה שבת. מספרת הגמרא, וכבר היה רבי ישמעאל ורבי עקיבא ורבי אלעזר בן עזריה, הם היו מהלכים בדרך, ולוי הסדר, הוא היה אחד, רש"י אומר שהוא לא יודע מה הכוונה לוי הסדר, יש כל מיני ביורים מה הכוונה. בן איש חי למשל כותב בבן יהוידע שהוא היה מסדר פסוקים בתורה נביאים וכתובים, היה קורא. יש עוד הסברים. וכן רבי ישמעאל בנו של רבי אלעזר בן עזריה, היה גם האבא וגם הבן, היה רבי אלעזר בן עזריה, הלך עם רבי ישמעאל ורבי עקיבא, ולוי הסדר ורבי ישמעאל בנו של רבי אלעזר בן עזריה, היו מהלכים אחריהם.
הולכים פה חכמי ישראל, גדולים, ארזי לבנון, נשאלה שאלה זו בפניהם. מניין לפיקוח נפש שדוחה את השבת? מי אמר לך שמותר לחלל שבת כדי להציל בן אדם? נענה רבי ישמעאל, הראשון בחבורה, ואמר, הפסוק אומר, אם חלילה חלילה, שלעולם לא נתנסה בדבר כזה. אם אדם שומע באישון לילה ואפלה, שחלילה גנב בא במחתרת, חלילה לגנוב בביתו, שלא יבואו. והוא בא לתפוס את הגנב. אם הגנב הזה בא עם כלי נשק, וברור לנו שהוא רוצה להרוג, או שיש לנו ספק אם הוא רוצה להרוג, הגמרא במשך מוקימה שברור לנו שהוא רוצה להרוג. במקרה כזה שמדובר בטוח שהגנב הזה, אם יתפסו אותו ויבואו להילחם נגדו, הוא ירצח את הבעל הבית. הדין הוא שהבעל הבית מותר לו להרוג את הבא במחתרת הזה. פסוק אומר, אם במחתרת ימצא הגנב, אין לו לאותו גנב דמים. מותר להרוג אותו. ומה הגנב הזה שספק על ממון בה, יכול להיות שהוא בכלל לא מתכוון להרוג, אולי הוא רק מתכוון לגנוב ממון, ואם יתפסו אותו הוא יגיד סליחה, ותעשו במה שאתם רוצים, אני לא הולך להרוג. ספק על נפשות בה, ספק אולי הבן אדם הזה, הגנב, אם תופסים אותו הוא רוצח את הבעל הבית, ספק. אמר בהמשך תעמיד, שזה ודאי שהוא בא להרוג. ושפיכו דמים, חלילה וחס, שאדם ייתן את ידו, לקחת חיים של בן אדם, זה כל כך חמור, מטמא את הארץ וגורם לשכינה שתסתלק מישראל, דברים איומים, חלילה וחס. בכל זאת, בשביל פיקוח נפש מותר לרצוח, ניתן להצילו בנפשו, מותר לבעל הבית להרוג את הגנב כדי שלא יהרוג, במקרה שהגנב בטוח בא להרוג אותו, מותר להרוג את הגנב כדי שבעל הבית לא יהרג. קל וחומר לפיקוח נפש, אם הוא דוחה לא תרצח, ודאי שהוא דוחה את השבת. זה מקור ראשון. מקור שני, השני היה רבי ישמעאל ורבי עקיבא. נענה רבי עקיבא ואמר, אתם שואלים מאיפה לומדים שפיקוח נפש דוחה שבת? פסוק אומר, אם היה רוצח, כהן רוצח, הרג אדם חף מפשע, ואם יש בית דין סנהדרין, חקרו, דרשו, וזה בוודאי שהוא רצח במזיד והכל, והתרו בו לפני כן, והוא רצח, יש לאותו אדם גזר דין מיתה. אומרת התורה, וכי יזיד איש על רעהו וגומר. איזה נקיות לשון בגמרא, לא רוצים לכתוב עוד שתי מילים. מה כתוב בפסוק? להורגו בעורמה. להורגו, לכתוב בגמרא, לא רוצה לכתוב עוד שתי המילים האלה, כתוב וגומר. סתם, זה לימוד בפני עצמו, המילה וגומר, הם כתבו מילה אחת במקום שתי מילים, זה פשוט, כנראה לא רצו לכתוב את שתי המילים האלה, לכתוב את המילים להורגו בעורמה, כתוב וגומר. מאי מזבחי תיקחן הלמות, תיקחן ולמות. שאם הרוצח הזה הוא כהן, והוא בא לעבוד עבודה על גבי המזבח, הוא עוד לא עובד. הוא ליד המזבח, מאי מזבחי תיקחן ולמות. אם עוד לא הספיק להתחיל להקריב קורבן, אומרים לו, אדוני, בוא, לוקחים אותו. דורשים מאי מזבחי ולא מעל מזבחי, והוא כבר התחיל לעבוד, לא מפסירים לו לעבוד. כל כך גדולה העבודה של הקורבנות, שגם אדם שהוא חייב מיטה, אם הוא התחיל לעבוד, העבודה לא מפריעים לו. כל כך העבודה חביבה אצל הקדוש ברוך הוא. יודעים שהתפילת 18 היום, כנגד העבודה בבית המקדש, כידוע, התפילות כנגד תמידים תקנו אותם. אז גם אם אדם הוא בעל עבירה הכי גדול, אומר הקדוש ברוך הוא, התפילה שלך חביבה אצלי, שאף אחד לא יפריע לך להתפלל. גם אדם שהוא חייב דין מיטה על פי הקדוש ברוך הוא, אם הוא עכשיו מתפלל לא מפריעים לו, כי התפילה שלו חביבה אצל הקדוש ברוך הוא. אחרי שהוא יסיים את העבודה, אז ייקחו אותו. חיזוק מאוד גדול, מה זה כוח התפילה? כמה חביבה התפילה שלנו בעיני הקדוש ברוך הוא. בכל אופן, כתוב כאן, הפסוק אומר, שאם הכהן הזה רוצח, אם הוא עוד לא התחיל לעבוד, לוקחים אותו לגזר דין מוות בבית דין.
אבל אם הוא כבר התחיל לעבוד, לא לוקחים אותו. ואמר רבא בר חנה, אמר רבי שם רבי יוחנן, לא שנו שלא מפסיקים אותו באמצע העבודה אם הוא התחיל לעבוד, אלא אם צריך לקחת אותו בשביל להעמיד אותו בעצמו. למה? אם הוא עכשיו עובד עבודה בבית מקדש, כל כך היא חביבה, שאסור להפריע לו באמצע העבודה הזאת בבית המקדש. אבל כשבאים להחיות בן אדם, למשל, יש עליו הרבה מלמדי חובה על איזה בן אדם מסוים, שהוא חייב מיטה, למשל שהוא רוצח. יש בן אדם אחד שהוא היחיד שיכול ללמד עליו זכות. מלמד זכות אחד, והוא עכשיו באמצע עבודה בבית המקדש. הוא באמצע הקרבת הקורבן. בשביל הצלת חיים לוקחים אותו באמצע העבודה, להחיות אפילו מעל מזבחי. זאת אומרת, פיקוח נפש דוחה את העבודה בבית המקדש. ואם הוא דוחה עבודה בבית המקדש, כל שכן שהוא דוחה שבת. מי אמר שעבודה בבית המקדש יותר חמורה מחילול שבת? כי הרי מותר בשבת לחלל את השבת בשביל לעבוד בבית המקדש, להקריב קורבן תמיד, להקריב קורבן מוסף של שבת. עבודה יותר חמורה משבת. ובכל זאת, מפסיקים באמצע העבודה להצלת חיים, לפיקוח נפש, כדי לבוא ולהעיד על אותו בן אדם שהוא זכאי ולא חייב מיטה. ומה זה, הכהן שיכול ללמד זכות, שספק יש ממש בדבריו, ספק אין ממש בדבריו. ובכל זאת דוחים את העבודה בשביל ספק פיקוח נפש. והרי העבודה יותר חמורה משבת, כמו שאמרנו, שכן העבודה דוחה את השבת. קל וחומר לפיקוח נפש שדוחה את השבת. בא השלישי מבין התנאים שהלכו בדרך ונשאלה השאלה בפניהם, רבי אליעזר או רבי אלעזר. נענה רבי אלעזר ואמר מקור שלישי שפיקוח נפש דוחה שבת. ומה ברית מילה שהיא תיקון של אחד מהאיברים של האדם? אחד מ-248 איברים שבאדם. בכל זאת ברית מילה דוחה את השבת. למה? כי ברית מילה, אם לא עושים ברית מילה, יש חיוב עונש קראת. קל וחומר לכל גופו, שמי יש פה פיקוח נפש, לצורך פיקוח נפש שדוחה את השבת. מקור הביא לזה שפיקוח נפש דוחה שבת. רבי יוסף ורבי יהודה אומר, פסוק אומר, אך את שבתותיי תשמורו. אם היה כתוב רק את שבתותיי תשמורו, יכול הכל. צריך לשמור שבת נקודה. אין חילול שבת, אפילו לא בשביל פיקוח נפש. אם לא היה כתוב אך, אלא היה כתוב רק את שבתותיי תשמור. יכול הכל, תלמוד לומר על אך את שבתותיי תשמור, זה בא למעט, חילק. יש מקרים שמחללים שבת בשביל פיקוח נפש. מקור חמישי שפיקוח נפש דוחה שבת, רבי יונתן בן יוסף אומר. פסוק אומר לגבי שבת כי קודש היא לכם. אתם יותר חשובים, היא ניתנה לכם, היא מסורה בידכם, ולא אתם מסורים בידה. לא ימותו בגלל שבת. השבת מסורה בידי עם ישראל. אמרה התורה, תשמרו על השבת, זאת אומרת, כמה שהשבת היא קדושה, החיים של היהודי קדושים עוד יותר. מקור שישי, רבי שמעון בן מנסיה אומר, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. אמרה תורה, פה אם תחלל עליו שבת אחת, מה אתה עושה? לעשות את השבת. כדי שישמור שבתות הרבה, בזכות זה שאתה עכשיו מחלל עליו שבת, הוא ישמור שבתות הרבה. אז לכן פיקוח נפש דוחה שבת. אם הוא יחיה, הוא ישמור עוד הרבה שבתות. אמר רב יהודה אמר בשם שמואל, יש לי מקור שביעי, הטעם השביעי לזה שפיקוח נפש דוחה שבת. אי הווי הטעם, אם אני הייתי שם בין החכמים, אבא אמינה, הייתי אומר מקור אחר, ודידי עדיפה מדידו. הדרשה שאני הולך להגיד עדיפה על כל השישה הדרשות שנאמרו עד עכשיו. הפסוק אומר על המצוות של התורה שניתנו וחי בהם. התורה ניתנה כדי שנחיה עם התורה בעולם הזה ובעולם הבא.
ולא שימות בהם. לא ייתכן שבגלל מצווה בן אדם ימות. בגלל שמירת שבת לא תציל נפש, אין דבר כזה. הצלת נפשות קודמת לכל התורה כולה. אמר רבא, אתה יודע למה המקור של שמואל עדיף מאשר כל השש מקורות של שאר התנאים? כי לכולו יתלו פרחה. כל התנאים שהביאו את המקורות שלהם, יכול להיות שיש להם מקור טוב לזה ששבת דוחים אותה בשביל פיקוח נפש. אבל יכול להיות שמדובר דווקא כשיש ודאי פיקוח נפש. יש פה ודאי בן אדם שהוא חי והוא בסכנה ומחללים שבת כדי להציל אותו. אבל במקרה שזה רק ספק פיקוח נפש, אולי אין פה בן אדם בכלל חי, אולי בכלל אין פה בן אדם שצריך להציל. מי אמר שספק פיקוח נפש לא חי גם את השבת? זה אין פה מקור. בר מדי שמואל דלת לפרחה. בדבריו של שמואל אין דרך לפרוח. למה אפשר לפרוח את כולם? דרבי ישמעאל, שהוא לומד מאדם שחלילה וחס שלא יבואו במחתרת לגנוב אצלו, גנב שבא, שלא יבוא, כן? והוא בא עם נשק. ויכול להיות שהוא יבוא להרוג. מותר להרוג אותו. מי אמר שזה אפילו אם רק יכול להיות שהוא יבוא להרוג? דילמה כדרבה דאמר רבה, מה הייתה מה דמחתרת שהתורה התירה להרוג את הגנב? חזקה אין אדם מעמיד עצמה על ממונו. לא יכול להיות שהגנב יגיע לבית של ההוא, והוא יבוא לגנוב, והבעל הבית יראה אותו, יגיד לו שלום עליכם, כן, בשביל מה באת? אמר לו, באתי לגנוב אחד דברים. באת לגנוב? יופי, אתה יכול לבוא, תכנס בכבוד, הנה נראה לך גם כן הארנק פה, הכלי כסף פה, התכשיטים שם, אין דבר כזה. אין אדם מעמיד עצמו על ממונו. והי מידי ידע דקאילה הפי. הגנב לוקח את זה בחשבון. בעל הבית לא ייתן לו לגנוב. ואמר, אז הגנב מה הוא אומר? יקאילה הפי, אם הבעל הבית יתפוס את הגנב הזה. קטין ללי. הוא בא על מנת להרוג את הבעל הבית אם הבעל הבית יתפוס אותו. יש כאן ודאי פיקוח נפש. במקרה כזה מותר להרוג את הגנב הזה, שהוא בוודאי בא להרוג. התורה אמרה, בא להורגך, אשכם להורגו. אשכחן ודאי. אז מצאנו מקור שיש, אם יש ודאי סכנה, מותר לרצוח, מותר גם לחלל שבת. אבל ספק נפש, פיקוח נפש מנהל שזה גם דוחה שבת. תראי, אתה יודע מה, תגיד את הדרשה של רבי עקיבא, שאפילו דוחים את העבודה בשביל הצלת חיים, הכהן באמצע לעבוד בבית המקדש, אתה סוחב אותו משם, בוא תעיד לטובת אדם שרוצים לדון אותו למיטה, בוא תעיד לטובתו, לזכות אותו. אתה רואה שהפיקוח נפש דוחה עבודה? מי אמר שזה ספק פיקוח נפש? מי אמר שאותו כהן יש רק ספק אם הוא יכול להעיד משהו לטובת אותו אדם? אולי ודאי! אם הכהן הזה בא לבית הדין, הוא קורע לגזרי גזרים את גזר הדין. והוא מציל את אותו אחד. דילמה כדה אביי, דאמר אביי. אביי מדבר על מקרה מאוד כואב, שכמעט לא קרה בהיסטוריה. שכבר החליטו על בן אדם שהוא חייב מיטה, חלילה, בבית הדין. ולוקחים אותו כבר להרוג אותו. ובדרך הוא אומר, אל תיקחו אותי, יש לי הוכחה להוכיח את חפותי שאני זכאי. מחזירים אותו לבית הדין. אז אם ככה כל רוצח ישגע את השלוחים, יש לי עוד הוכחה, יחזירו אותו, יגיד את ההוכחה, יגיד לא, זה לא הוכחה. על כל דבר קטן הוא יגיד זה הוכחה. אמר רבי, זה לא עובד ככה. מסרינן לזוג הדרבנן, לוקחים שני תלמידי חכמים, לוקחים את אותו אדם שבאים להרוג אותו, שחייב גזר דין מוות. ואם הוא יגיד, יש לי איזושהי טענה, ישאלו אותו, כן, כן, מה הטענה שלך? והוא ישמעו את הטענה שלו. לידע אם יש ממש בדבריו. אם ישמעו, אם הם אמרו שהוא סתם מדבר דברים בטלים, לא יחזירו אותו חזרה. זה לא נקרא טענה, זה לא דבר שאפשר לזכות אותך בזה. אם ישמעו שהוא אומר דברים שבאמת יכולים להפוך את הקערה על פיה ולזכות אותו, באמת יחזירו אותו חזרה לבית הדין בשביל לזכות אותו. אז אם כן, אותו דבר גם כאן. אתה יודע מתי? נעצור את הכהן באמצע העבודה ונגיד לו בוא תעיד בבית הדין לטובת איזה אדם שלא ימות חלילה. זה דווקא כששני תלמידי חכמים באים לכהן אומרים לו תגיד, יש לך עדות?
להעיד לטובתו. מה העדות שיש לך להעיד? בודקים אם יש לו באמת עדות שיכולה להציל טעו, ורק אז מבטלים את העבודה בשביל להציל חיים. והשכחן גם פה ודאי. שיש ודאי פיקוח נפש, זה דוחה את העבודה, וכל שכן שזה גם דוחה שבת. אבל אם יש ספק פיקוח נפש מנהלן שזה גם דוחה, וכולו, על כל הדרשות שדרשו, שפיקוח נפש דוחה שבת, יכול להיות שזה ודאי סכנת נפשות, פיקוח נפש דוחה שבת. שכחן ודאי, ספק מנהלן, מי ממש ספק פיקוח נפש גם דוחה שבת. לכן כל השש דרשות של התנאים, אפשר לדחות אותם. אבל ודשמואל ודאי לית לי פרחה, מה ששמואל אמר שהתורה ניתנה וחי בהם. זה גם יש לי ספק, אולי הוא לא יחיה, כבר מחללים שבת. כי וחי בהם, הוא צריך בוודאי לחיות. הוא לא יכול לבוא על ידי המצוות אפילו לא לספק סכנת נפשות. אמר רבי נבי תמר, רב נחמן בר יצחק, משל כזה, מזה שראינו ששמואל, שהוא אמורה, שהוא היה כמה דורות אחרי התנאים, בכל אופן בוודאי דור אחד אחרי התנאים בטוח, הוא היה מחכמי התלמוד, והוא אמר לימוד שפיקוח נפש דוחה שבת, יותר, שהלימוד שלו יותר מתקבל מאשר כל השישה לימודים שהביאו התנאים מהדורות הקודמים יותר. אמר משל, תו אחד הפלפל תחריפתה, גרעין אחד קטן של פלפל חריף, לפעמים עדיף ממלוא צנה דקרי, מסל מלא קישויים. אז אפילו ששמואל הוא אמורה, והוא לא במעלה של התנאים, אבל בגלל החריפות שלו, אז בדבר הזה הוא היה עדיף מכל התנאים שהביא דרשה שאין לה פרחה. אומרת המשנה, אדם שעשה חטא, שהעונש שלו אם הוא עשה את זה במזיד, קרת. אם הוא עשה את זה בשוגג, הוא חייב קורבן חטאת. למשל, אם אדם אוכל סוג של שומן, שהתורה הגדירה אותו כחלב שהוא אסור באכילה, אם הוא אכל את זה במזיד, חייב קרת, אם הוא אכל כזית חלב. אם אכל את זה בשוגג, בטעות, חייב להביא קורבן חטאת. כשהביא קורבן חטאת, חוזר בתשובה בוודאי, אם אדם מביא קורבן זה אומר שחוזר בתשובה, הקורבן מחפר לו. אם הוא מסתפק אם הוא אכל חלב, למשל, היה לו שתי מנות, במנה אחת היה חלב, במנה אחרת לא היה חלב, היה שומן. הוא אכל אחד מהם, הוא לא יודע איזה מהם הוא אכל, אז הוא לא יכול להביא קורבן חטאת, כי יכול להיות שהוא לא אכל חלב. אולי הוא אכל שומן, ששומן מותר. אבל אולי הוא כן אכל חלב. אז בשביל להגן עליו על האיסורים שלא יבואו עליו בגלל החטא שהוא חטא, אז הוא מביא אשם תלוי, אשם של ספק. וזה שומר עליו מפני האיסורים שלא יבואו. ואז, אם בסוף יתברר שהוא אכל שומן ולא חלב, אז בסדר. אז הוא פטור. אבל אם בסוף יתברר שהוא אכל חלב באמת, צריך להביא חטאת. חוץ ממה שהביא שם תלוי, יצטרך כך להביא חטאת. אומרת המשנה, אחרי שאדם מביא חטאת, זה מחפר. הכוונה מדובר שהוא חזר בתשובה, גם כן, מביא קורבן, הוא בוודאי חוזר בתשובה בדרך כלל. וכן, אם אדם מביא שם תלוי, מה שדיברנו על זה, שמסתפק אם הוא אכל חלב, או שלא אכל חלב וכדומה, אז זה לא מחפר לו לגמרי עדיין. אבל והשם ודאי, אם הוא מביא אשם, שהוא בוודאי חייב אשם על איזשהו חטא שהוא חטא. למשל, אשם גזלות. אם הוא גזל, והוא נשבע לשקר שהוא לא גזל. או אשם מעילות. הוא נהנה מההקדש באיסור, בשוגג, הוא צריך להביא אשם מעילות. או יש אשם שפחה חרופה, זה נקרא. שפחה כנענית שהבעלים שלה ייעד אותה לעבד עברי. אם הוא בא עליה, הוא חייב אשם. אשם נזיר. נזיר שנטמע, נזיר הרי אסור לו להתגלח ולהסתפר, אסור לו לאכול או לשתות דבר שבא מהענבים, ואסור לו להתאמה למתים. אם הוא נטמע למתים, הוא צריך להביא אשם נזיר טמא. האשם הזה נקרא אשם ודאי. ויש אשם נוסף ודאי, זה אשם מצורה. אדם שהיה מצורה, מצורה בעל חטא בדרך כלל, כמו שמובע במסכת ערכין דף ט"ז, צרת בא על אחת משבעה עבירות, מה שמפורסם מביניהם זה הלבון לשון הרע, אז באדם שנטהר מצרתו, מביא אשם מצורה. אלה הם האשמות ודאי שיש. אז מביא קורבן אשם ודאי, או חטאת, מחפרים. הוא חזר בתשובה והביא את קורבן חטאת או אשם, העבירה מתכפרת.
וכן, מיטה ויום הכיפורים מחפרים גם כן עם התשובה. התשובה בעצמה, כשאדם מתחרט על העבירות שהוא עשה, מתוודע על העבירות שהוא חטא, והוא מקבל עליו מכאן ולהבא יותר לא לחזור על העבירות שהוא עבר, התשובה הזאת מחפרת על עבירות קלות. מה זה נקרא עבירות קלות? אז התנא של המשנה סובר שזה גם על מצוות עשה שהוא עבר, לא קיים מצוות עשה, ואפילו על מצוות לא תעשה. התשובה מחפרת. ועל עבירות החמורות, למשל, חיוב קרת, אדם למשל אכל ביום כיפור, חילל שבת במזיד, אז התשובה הוא תולה. עד שיש עבירות מסוימות שכשיבוא יום הכיפורים, יום הכיפורים מחפר. עבירות שבין אדם למקום, כמו שהוא לא הניח תפילין, חילל שבת, יום הכיפורים מחפר. על סוגי עבירות מסוימות, שהגמרא תדון בדיוק איזה עבירות יום הכיפורים מחפר, איזה עבירות צריך גם חלילה איסורים, איזה עבירות צריך גם את יום המיטה. מה בשיעור הבא בעזרת השם תעסוק בזה. בכל אופן, יש עבירות מסוימות שיום הכיפורים מחפר, אבל רק עבירות שבין אדם לקדוש ברוך הוא. אבל עבירות שבין אדם לחברו, למשל, אדם גזל מחברו כסף. גם אם הוא יחזיר לו את הכסף, אין יום הכיפורים מחפר לו על הצער שהוא גרם לחברו, עד שירצה את חברו, שיפייס את חברו, שימחה לו. את זו דרש רבי אלעזר בן עזריה. כי ביום הזה כתוב הפסוק, ביום הכיפורים יכפר עליכם לתאר אתכם, ואז כתוב, מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. דורש דווקא עבירות שבין אדם למקום, לפני השם תתארו, יום הכיפורים מכפר. אבל עבירות שבין אדם לחברו, שהוא צייר את חברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה ויפייס, יבקש מחילה מחברו, את חברו. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים? ומי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים, שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים ותארתם. הקדוש ברוך הוא בעצמו מתאר אותנו. ואומר, מקווה ישראל השם. הקדוש ברוך, הנביא ממשיל את הקדוש ברוך הוא למקווה. מה מקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. אמרו, צדיקים, אדם חטא פעם אחת, חזר בתשובה, אז הוא מרגיש שקדוש ברוך הוא בוודאי ימחה לו. אבל אם אדם חטא וחזר בתשובה, עוד פעם חטא, עוד פעם חזר בתשובה, עוד פעם חטא, עוד פעם חזר בתשובה, הוא מרגיש כבר שקדוש ברוך הוא לא רוצה יותר למחול לו. צועק הנביא ואומר לו, אם אדם נטמא, והלך וטבל, הוא נטהר? בוודאי. ואם הוא נטמא אלף פעמים וטבל אלף פעמים, אז הפעם האלף מתאר אותו פחות מה שתיאר אותו בפעם הראשונה? לא. הוא נטהר אותה טהרה בדיוק. אז מה מקווה מתאר את הטמאים? גם בפעם המיליארד. אם אדם נטמא והוא בא לטבול במקווה, הוא נטהר אותו דבר. אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל גם אחרי כמה וכמה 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 פעמים שהוא חטא, תחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא ימחל. וגם אם חלילה עוד פעם האדם ייפול, יחזור עוד פעם בתשובה. הקדוש ברוך הוא ימחל. אבל העיקר שהתשובה תהיה ברצינות. אדם באמת חוזר בתשובה. אם אחר כך הוא נכשל, הוא שוב פעם באמת יחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא ימחה. אדם שאכל חלב למשל, הוא חייב קורבן חטאת. אדם למשל גזל והוא נשבע לשקר שהוא לא גזל, חייב קורבן אשם ודאי. אז אמרנו במשנה, חטאת ואשם ודאי, שאדם מביא והוא חזר כמובן בתשובה, מחפרים. מדייק את הגמרא, דווקא כשזה אשם ודאי, אין, אז זה מחפר עליו. אבל אם זה אשם תלוי, כמו שאמרנו, למשל, אדם מסתפק אם הוא אכל חלב או שהוא לא אכל חלב, או שומן. היה לו צלחת חלב, צלחת שומן. נגדיר את זה אולי בצורה קצת יותר עדכנית. אדם היה לו, הוא הגיע למסעדה, והביאו לו שתי מנות עסקיות. אחד לו ואחד לשותף שלו. בסוף מגיע בעל המסעדה, הוא היה טעים? אומר, כן, ודאי. ולא, איך לא יהיה טעים? הבאתי לך חלב משובח מאוד, הרבבתי באוכל. חלב? לא, לא, באחד מהצלחות שמתי חלב. אני לא יודע אם זה שלך או של השני. זאת אומרת, כל אחד מהם ספק אולי הוא אכל חלב.
אבל לא בטוח שהוא אכל, כי יכול להיות שהחלב היה בצלחת השנייה. אז במקרה כזה הוא מביא אשם תלוי. כשהתברר לו שהוא אכל חלב, ואז הוא יביא חטאת. משמע שזה לא מחפר כשהוא מביא אשם תלוי. שואלת השאלה, והרי הפסוק אומר, וחיפר עליו הכהן, גם באשם תלוי, כפרה כתיב בי. תרץ את הגמרא, בכל זאת יש הבדל. נכון שזה מחפר, אבל קצת אשם תלוי מחפר. הנח, חטאת ואשם ודאי, מחפרי כפרה גמורה, ואנם פשוט נקי מהחטא. אבל אשם תלוי, אין מחפר כפרה גמורה, אלא כפרה חלקית. זה מגן עליו שלא יבואו חלילה איסורים בעקבות האבון שהוא עשה. אבל כשהתברר לו שהוא חטא, הוא יצטרך להביא קורבן חטאת. עוד תירוץ, אינמי, למה אשם תלוי לא מוגדר כדבר שמחפר, למרות שהפסוק אומר עליו שהוא מחפר. הנח, חטאת ואשם הם היחידים שבאים לחפר. אם אדם אכל חלב בטוח, עד שהוא לא יביא חטאת, הוא לא יתכפר. אין משהו אחר שיחפר עליו. וכן אשם ודאי. אם אדם בוודאי גזל ונשבע לשקר, שהוא לא גזל, והתברר שהוא כן גזל, הוא חייב אשם ודאי, עד שהוא לא יביא אשם ודאי, לא יתכפר לו. אין דבר אחר מחפר במקומם את כפרתם. אבל אשם תלוי? אם הוא לא הביא אשם תלוי, יכול להיות שיתכפר לו גם בלי האשם תלוי. יש דבר אחר מחפר את כפרתם. מה? אם יעבור יום כיפור. היום הכיפורים מחפר כמו אשם תלוי. נתנן חייבי חטאות ואשמות ודאים שעבר עליהם יום הכיפורים, זה לא פותר אותם מחטאת ואשם. ודאי חייבים להביא חטאת ואשם. אבל אלה שחייבים אשמות תלויים, אשם תלוי, אם עבר יום הכיפורים זה מחפר כמו אשם תלוי. ולכן הם פטורים מלהביא אשם תלוי. במשנה למדנו, מיטה ויום הכיפורים מחפרים עם התשובה. נדייק שמיטה מחפרת רק לאדם שחזר בתשובה. יום הכיפורים מחפר רק לאדם שחוזר בתשובה. אם התשובה היא, בפני עצמם לא, נעמד, לא כרבי. רבי סובר שכשמגיע יום הכיפורים, גם אדם שלא חוזר בתשובה, יום הכיפורים מחפר עליו. לתניא רבי אומר, על כל עבירות שבתורה, בין אם עשה תשובה, בין אם לא עשה תשובה, יום הכיפורים מחפר. חוץ מכמה עבירות, פורק עול, שפורק מעליו עול תורה, יש גרסה בשאילתות, שכל הלועג על חברו, ומגלה פנים בתורה, דורש את התורה לגנאי, דורש פסוקים של התורה בצורה של גנאי, ומי שמפר ברית בשר, מפר ברית מילה, לא מקיים ברית מילה, עבירות האלה מאוד מאוד חמורות. אגב, אחת מהעבירות החמורות, זה המזלזל בחברו, הלועג על חברו, כתוב בשאילתות, פרשת זאת הברכה, סימן קוף סמך זין, הלועג, מי שלועג על חברו, ובאותה רשימה נוראית, כמו אדם שלא עושה ברית מילה, וכמו אדם שדורש פסוקים של התורה לגנאי. כל כך זה צריך להיזהר, לא להיות לועג על חברו. כל אלה, גם רבי מודה, שאם עשה תשובה, רק אז יום הכיפורים מחפר. אבל סתם ככה יום הכיפורים, אם הוא לא עשה תשובה, אין יום הכיפורים מחפר. פה כתוב במשנה שיום הכיפורים מחפר רק עם תשובה. אז זה חורה, זה לא כמו דעתו של רבי, שבשאר עבירות, חוץ מהרשימה שהוא הזכיר, יום הכיפורים מחפר גם בלי תשובה. עונה הגמרא, אפילו תימא רבי. אפשר להגיד את המשנה גם כמו דעתו של רבי שסובר שרוב העבירות יום הכיפורים מחפר גם בלי תשובה. אבל אם אדם חוזר בתשובה זה עדיין לא מספיק, אלא בעיה יום הכיפורים כדי להשלים את הכפרה צריך שיעבור עליו יום הכיפורים. אבל יום הכיפורים בפני עצמו, אם עבר יום הכיפורים זה מחפר, גם אם הוא לא חזר בתשובה לפי דעתו של רבי. לא בעיה תשובה, אלא הוא יוצא נקי, כי ביום הזה יחפר עליכם, יום הכיפורים מתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם, תתהרו, ועד כאן דף פ"ה.